שלום תושבים יקרים, בשבועות האחרונים אתם שואלים אותי מעל גבי הפייסבוק הרבה מאוד שאלות ואני כאן היום כדי לענות עליהם. בעשר שנים האחרונות פעלנו ללא לאות על מנת לצמצם את הפליטות, להגביר את הפיקוח על המפעלים וליצור באזור כולו אוויר הרבה יותר טוב. היום אתם נושמים, גבירותיי ורבותיי, אוויר הרבה יותר טוב מה שבירושלים ובתל אביב. לא אני אמרתי זאת, אמר את זה המנכ״ל של המשרד להגנת הסביבה. בנקל הייתי מוותר על המפעלים ועל הארנונה שלהם, אבל כל עוד הם נמצאים כאן, אנחנו נדאג שהם ישלמו את הארנונה שמתועלת לרווחתכם, ובין כך ובין כך היא מתחולקת בין כל הערים שגובלות במפעלים. אני שמח על כל תרומה שעוזרת לנו לבנות את העיר ולבנות במוסדות שהמדינה לא גורמת לכך שאנחנו נוכל לבנות אותם. התרומות האלה באות רק מאנשים עשירים, עוד לא הצלחתי להתרים את העניים. אנחנו בתרומות האלה לא מוותרים להם על שום מטלה שלהם לשמור עלינו, לשמור על האוויר להיות נקי, ואנחנו נדאג לכך שכך יהיה. רק בידי משרד הבריאות להסביר את הנתונים הסותרים, והוא חייב לנו את זאת. עד היום יש לנו רק נתונים מבולבלים, ואנחנו לכן לוקחים את הצד המאוד מאוד מחמיר, כי אין לנו שום ידע איזה נתונים הם הנכונים. כרגע נקודת ההתייחסות שלי היא המחמירה ביותר. כאשר יש ספק, אין ספק. לא רק שאני לא מקדם את התוכניות האלה, אבל מעל כל במה ובכל ועדה יהודה, אני אתנגד לכל תוכנית שיש בה משום להרחיב את המפעלים, להרחיב את השימוש בכימיקלים או את הזיהום. נעשה זאת גם לגבי בזן וגם לגבי קרקעות הצפון, ומעל הכל נלחם בכל כוונות המדינה להכניס לנו מאחורי הגב כל מיני מיני בישים לקרקעות הצפון. לא ניתן לכך ונשלב ידיים עם כל גורם כדי שכך יקרה. שללתי להם את רישיון העסק ומתמודדים נגדי בבתי המשפט, והדבר נסחב ונסחב. אני דורש מהמדינה שהיא הבעלים של חברת תשן, לקבוע לוחות זמנים על הזזת המחלים, על ניקוי מוחלט של האדמה עליה המחלים עמדו לאורך שנים, ולא להתמהמה בפעולה הזאת. אני לא בעד הכרזות, אני בעד מעשים חד משמעיים. הכרזה כזאת היא מזמוז הנושא. היא פשוט העברה מכיסא לכיסא, ממשרד למשרד. זה לא מה שיביא את התקציבים, זה לא מה שיביא את לוחות הזמנים, זה לא יביא את תוכנית הפעולה. כל מה שהממשלה הזאת צריכה לעשות זה להביא לנו תוכנית פעולה של ממש, לצייד את התוכנית הזאת בכספים של ממש ולהכניס לוחות זמנים שכולם עומדים בהם. נו נראה אותם. זו העובדה, ואם תיגשו לאתר של המשרד להגנת הסביבה, אתם תמצאו את העובדות האלה ניבטות אליכם. אבל זה לא אומר שאנחנו צריכים להפסיק לפעול. נכון, חיפה היא עיר המנותרת ביותר בעולם. נכון שעשינו כברת דרך עצומה בהורדת הזיהום בכדי 70%, אבל יש לנו עוד דרך ארוכה ללכת, ואנחנו לא נוותר, ואנחנו נעשה את העבודה, ונוציא מכאן כל גורם מזהם ללא פשרות. אני כיושב ראש אגד ערים לאיכות הסביבה, הוריתי על רכישה של עוד עמדות ניטור, ואנחנו נגדיל את רשת הניטור שלנו, כך שאנחנו נקבל תמונה מובהקת של מה שבדיוק קורה כאן. ונעשה זאת בשיתוף מלא עם המשרד להגנת הסביבה ומשרד הבריאות. בעניין מחל האמוניה, אמנם נלחמתי לבד וניצחנו. מחל האמוניה יזוז מכאן לכיוון הדרום בהקדם. אבל את המלחמות הבאות אנחנו זקוקים לכם, זקוקים לשילוב הידיים ולעזרתכם. אנחנו דורשים ממשרדי הממשלה הנוגעים בדבר, להביא במהירות ובשקיפות את כל הנתונים הידועים להם לגבי איכות חיינו ובריאות ילדינו, וזאת לאלתר. ממשיכים להיאבק. נעשה זאת בכל תוקף, בעזרתכם, ללא פשרות. תודה רבה לכם.